זה כל כך חובה על שולחן החג שלכם. סלט ביצים חגיגי, קרמי, אוורירי ועם מלא בצל מטוגן, מניה בטוחה. תחילה נבשל 8 ביצים לקשות, נסנן ונקרר. עכשיו נקרמל קוביות משני בצלים במחבת עם שליש כוס שמן זית. אחרי שלב החריכה נוסיף כל פעם שלוק מים ונערבב. נחזור על הפעולה 3 פעמים עד שהבצל יקבל צבע כזה. בשלב הזה נקלף את הביצים, נחתוך אותן לקוביות או שנגרד בפומפיה. נוסיף 3 כפות קדושות של מיונז אלמנש, שהוא סופר קרמי, אוורירי ובעצם המרכיב הכי חשוב בסלט. עכשיו את הבצל המקורמל עם השמן שלו, כפית חרדל דיג'ון, כפית מלח שטוחה ורבע כפית פלפל שחור. או פופ טק טק, או פופ טק טק. נערבב מכל הלב והנשמה, ויש לנו סלט ביצים חגיגי, אוורירי וקרמי בזכות המיונז של אלמנס שאני הכי ממליץ לכם עליו. טאץ' אחרון של בצל ירוק מלמעלה וקבלו איזו צלחת חגיגית ישר לשולחן החג. בזכות המיונז נשמר עד 5 ימים במקרר. אז סלט ביצים חגיגי, באהבה ממני אליכם, השף דוד גדג'.